מסכת פסחים דף למד. הגמרא כעת עוסקת בפסק ההלכה לגבי השיטות שראינו בעמוד הקודם בדין של תערובת חמץ. ראינו כבר את שלושת השיטות של האמוראים, שיטת רב, שיטת שמואל, שיטת רבי יוחנן, בדין של תערובת חמץ בזמנו ושלא בזמנו. כעת רבה פוסק. אמר רבה, הלכתה, ההלכה היא, חמץ בזמנו, הכוונה חמץ בתוך הפסח, בין במינו, בין שלא במינו, הכוונה בין זה יתערב באותו מין שלו, הכוונה לחם, למשל דוגמה, בתוך פירורי מצה, בין שלא במינו, הכוונה למשל דוגמה, בתוך ירקות, אסור, הכוונה אפילו במשהו זה לא בטל, אסור אפילו במשהו זה לא בטל, אפילו אם גרגיר קטנצ'יק של חמץ נפל בתוך דלי ענק של פירורי מצה, הכל לא בטל, הכל אסור. למה? כי הוא פסק הלכה בזה כדעת רב, שלא בזמנו, הכוונה אם החמץ נמצא אחר הפסח, כלומר חמץ שעבר עליו הפסח והתערב בתוך תערובת אחרת, הדין הוא בין במינו, בין זה יתערב במין שלו, בין שלא במינו, בין זה יתערב שלא במין שלו, מותר כרבי שמעון. והכוונה בזה מותר אפילו אם יש בזה כנותן טעם. הכוונה, אפילו אם אין פי 60, עדיין זה מותר. מסבירה הגמרא כעת, שאלה על דברי רבא, או מי אמר רבא, אחי והאמר רבא, רבי שמעון כנסה, כניס, הועיל ועבר אליו, ובא לי ראי ובא לי מצא. ראינו בעמוד, בדף הקודם שרבא פוסק את רבי שמעון, שרבי שמעון סובר שחמץ שעבר עליו הפסח למרות שאחרי פסח הוא כבר לא אסור מן התורה, אבל בכל זאת רבי שמעון כונס אותו, כיוון שעבר עליו הפסח, או עבר עליו בא להיראה, בא להימצא. אם ככה, יש לשאול איך יכול להיות שתערובת חמץ אחרי הפסח תהיה מותרת. וצריך לסגור גמרא, הנמילי בעיני, הכוונה שהחמץ עצמו נמצא בעין, אז בזה אנחנו אומרים שכנסו אותו חכמים. אבל על ידי תערובת, כאשר החמץ מעורב במשהו אחר, לא כנסו אותו, וזה מה שרבה אמר לנו. אומרת הגמרא, והסדרה ולטעמי, הכוונה שרבה, שאמר שהלכה בזה כדעת רבי שמעון, הוא הולך גם כן לטעמו, כמו שהוא גם כן פסק במקום אחר, דאמר רבה, כי אבינן בי רב נחמן, כאשר היינו בבית של רב נחמן, כי אבינף כשבעה יום עדי פסחה, כאשר עברו שבעה ימים של חג הפסח, אמר לאן, היה אומר לנו רב נחמן, פוקו וסבינו חמירה דבני חילה, לכו ותקנו את החמץ של הצבא, הכוונה הנוכרי שמוכרים את החמץ, כיוון שהוא סובר שהלכה כדעת רבי שמעון, שחמץ שעבר עליו הפסח ברשות הנוכרי, עדי הרי הוא מותר לישראל, וככה הלכה. אמר רב, גדרות בפסח יישברו. הכוונה בזה כך. גדרות בערב פסח, שכל השנה בשלו איתם חמץ, אז צריך לבוא ולשבור אותם לפני הפסח. אסור להשאיר אותם בפסח בבית. מה הטעם הדבר הזה? כיוון שיש לנו חשש שמא האדם יבוא ויבשל בהם בתוך הפסח, לכן צריך לבוא ולשבור את אותם גדרות. שיותר מראה שאלה ומאי. למה שאדם יצטרך לשבור את זה? לשהינו לאחר הפסח ולהיאבד בו שלא במינן. הכוונה בזה שאדם ישעה את אותם גדרות עד אחרי הפסח, ואז הוא יבוא וישתמש בזה שלא במינו. כי הרי רב, כמו שאמרנו בדף הקודם, שרב סובר שחמץ אחרי הפסח שיתערב באינו מינו, הדין הוא שזה מותר, כלומר זה בטל. וגם כן פה, שאותו בן אדם ישתמש בגדרות האלו לאחר הפסח, בדבר שהוא לא אמין שלו. למשל דוגמה, אם בשלו בזה בתחילה בירה, בירה זה חמץ. עכשיו יבואו, ישבשלו בזה בירקות או משהו כזה. למה רב אומר שצריך לשבור את הגדרות האלו? אומרת הגמרא, זה רע של רב, דילמה אטו למעבד בהו במינו. החשש של רב, שמא יבוא אדם ימשיך להשתמש בזה באותו מין שהשתמשו בזה לפני הפסח, והרי החמץ הזה בעצם זה נקרא חמץ שעבר עליו הפסח, ואחרי פסח הוא לא בטל במינו, כמו שכבר רב לימד אותנו, לכן רב אומר שצריך לשבור את הגדרות האלו. אומרת הגמרא, שמואל אמר, למרות שאי אפשר להשתמש בגדרות האלו בפסח, בכל אופן, אחרי הפסח זה יהיה מותר, לא יישברו. למה לא יישברו? אבל מה שלא הוא לאחר זמנו, כלומר, ישאיר את זה לאחר הפסח, ואב יתבעו בין במינו, בין שלא במינו. כלומר, שישתמש בזה לאחר הפסח, איזה תערובת שירצה, גם עם מינו, וגם עם שאינו מינו. ואז השמואל לטעמה, דאמר שמואל, לאנו דמזבני קנדה, שמואל אמר לאותם אלו שמוכרים גדרות, אשבו זבינייכו הקנדייכו, הכוונה, תשבו את המחיר של הגדרות, אל תבואו ותקפיצו את המחירים, והיא לא, ואם תקפיצו את המחירים, כלומר אם תייקרו את המחירים, דרישנה לכו כרבי שמעון. אני אדרוש לכם הלכה כדעת רבי שמעון, שהלכה כרבי שמעון שסובר שחמץ אחר הפסח הוא בכלל לא אסור, כלומר הוא אסור רק משום כנס, אבל הוא לא אסור, ולכן בעצם לא יבואו ויגזרו על חמץ בתוך התערובת, לכן אף אחד לא יצטרך לשבור את הגדרות. שאותה גמרא מיד על דברי שמואל, זה לא מובן, הרי לפני רגע הזכרנו ששמואל פוסק כדעת רבי שמעון, מה זה? הוא צריך לבוא להגיד להם, אם אתם לא תשבו את המחירים, אני יבוא וידרוש כרבי שמעון. הרי גם ככה הוא כבר דרש כרבי שמעון. אומרת הגמרא הקדושה ולידרוש להו. הרי שמואל כרבי שמעון סבירה לשואלת הגמרא, מתרצת הגמרא, אטרא דרב אבא. וזה היה הסיפור. זה היה במקומו של רב.
במקומו של רב, היו מוכרי הקדרות מקפיצים את המחירים של הקדרות. למה? הם ידעו שגם ככה עוד מעט אחרי פסח כולם יבואו, יקנו קדרות חדשים. לכן בא אליהם שמואל ואמר להם, אם אתם לא תשבו את המחירים ולא תייקרו אותם, אני אבוא ויסוק הלכה כדעת רבי שמעון גם כאן במקום הזה, ועל ידי כך אתם לא תוכלו לבוא בעצם למכור הקדרות, כי אף אחד לא יצטרך לשבור את הקדרות שלו, וכך בעצם זה הועיל שאותם המוכרי הקדרות לא ייקרו את המחירים. אומרת הגמרא עכשיו דין, ומתוך הדין הזה אנחנו נקשה על דברי רב. אהו תנורה לתחו בתיחיה, הכוונה, בתנור הזה מרחו שומן, ומה עשו איתו? ולאחר מכן עשו איתו לחם, עפו איתו פת. אסרה רבא בר אילאי למחלה לריפתא, אפילו במלחה, לעולם. כלומר, רבא בר אילאי אמר שהלחם הזה שעפו באותו תנור אסור באכילה, ואפילו אם יכשירו את התנור זה לא יעזור. כלומר, אפילו אם יסיקו את התנור, עדיין התנור הזה יישאר תנור בשרי, והלחם שיעפו בו יקרה כלחם בשרי, ויהיה אסור להשתמש בלחם הזה לעולם, שום לחם לעולם. אומרת הגמרא דילמה אתי למחלה בקודחה, כלומר, מה החשש פה? למרות שהלחם הזה אין בו שום חשש, זה לחם כשר למהדרין, ניפו את הקמח כמו שצריך, עשו הפרשת חלה כמו שצריך, הלחם הזה אין בו שום בעיה. הבעיה שלנו היחידה, כיוון שתחו את אותו תנור בשומן הזה, יש לנו חשש שמה ייקחו את הלחם הזה שעפו אותו באותו תנור שתחו אותו בשומן, שהוא קיבל טעם של בשר, ויאכלו את הלחם הזה בקודחה, הכוונה בגבינה, ולכן רבא בר אילאי אסר את הלחם הזה, ואפילו אם יכשירו את התנור. אומרת הגמרא מי טיבי, הגמרא מיד מקשה קושייה לדברי רבא בר אילאי, אין לשין את העיסה בחלב. הכוונה, אסור ללוש עיסה בחלב, כיוון שיש לחשוש שם האדם יאכל את אותה עיסה, את אותו בצק עם בשר, ואם לש, אם אדם עבר ולש את העיסה בחלב, הדין הוא שכל הפת כולה אסורה. למה? מפני הרגל עבירה. הכוונה החשש שלנו, שם אותו אדם יבוא ויאכל את זה בטעות עם בשר, לכן אנחנו אומרים שאסור לאכול את אותו פת אפילו בלבדו. כיוצא בו, אנחנו עוברים לדף למד עמוד ב', אין תשין, הכוונה תשין מלשון מריחה, מלשון תוח לתוח, אין תשין את התנור בעלייה. הכוונה עלייה זה שומן של בשר, ואם תש כל הפת כולה אסורה. הפת הזאת היא אסורה באכילה, עד שיסיק את התנור. כלומר, עד שהוא יבוא ויסיק את התנור, רק אז יהיה מותר לבוא להשתמש באותו תנור. בכל אופן, מה אנחנו רואים מפה? הוסק התנור מיישר, כלומר, התנור הזה מועיל לו עכשיו. כלומר, אם יסיקו את התנור, ולאחר מכן תבוא ותאפה בזה פת, אז הפת הזאת היא כבר לא תיגרה פת בשרית, ויהיה מותר להשתמש בתנור הזה להפיית פת. ואם ככה יהיה קושייה לדברי רבא בר אילאי, שרבא בר אילאי אמר לעולם, הכוונה אפילו אם יסיקו את התנור, אומרת הגמרא, ואם ככה תיובתא דרבא בר אילאי, הגמרא מסיקה תיובתא, זה אכן קושייה על דבריו, ודבריו נדחו, ולכן כאשר יבואו ויכשירו את אותו תנור, לאחר מכן יהיה מותר להסיק בו ולהשתמש בו בפת, והפת הזאת לא תיגרה פת בשרית. אמר לרבינה לרבשי, רבינה אומר לרבשי, וכי מאחר דעיתותיו רבא בר אילאי, כלומר לאחר שאנחנו באנו ודחינו את דברי רבא בר אילאי, יש לקשות קושייה, המייקה אמר רב גדרות בפסח יישברו. למה רב לימד אותנו שגדרות בפסח צריך לשבור אותם? הרי כמו שמועיל עסק לתנור ואפשר לבוא ולהסיק אותו ולתקן אותו, וידי כך בעצם אותו תנור כבר לא יקרה תנור בשרי, ככה על אותם גדרות אפשר לבוא ולהסיק בהם ולבוא ולהשתמש בזה בפסח, למה צריך לשבור את הגדרות? אומרת הגמרא אמר לה, ענה לו תשובה רבה של רבינה, אתם תנור של מתכת, אחה בגדרה של חרס יש לחלק. פה מה שרב דיבר איתנו זה גדרו של חרס, גדרו של חרס, התורה העידה שחרס אינו יוצא מידי דופיו לעולם, ולכן החרס הזה אין בו תקנה אחרת רק לשבור אותו. מה שדיברנו בברייתא הזאת, הברייתא הזאת מדברת לגבי תנור של מתכת, זה תירוץ ראשון. תירוץ שני, מבית אמה, הא והא בשל חרס. כלומר, גם התנור וגם הגדרות זה של חרס. אז בכל אופן יש לנו לחלק בין תנור לבין גדרות, זה עסק כאן מבפנים וזה עסק כאן מבחוץ. הכוונה בזה כך, התנור בקלות יותר להיקשר, למה? כיוון שההסק שלו מבפנים. איך מסיקים את התנור? בתוך התנור שמים את האש. ולכן זה יבוא ויפליט טוב את הבליות שיש בפנים, וידי כך בעצם התנור הזה יקרה מוכשר. וזה עסק כאן מבחוץ. הכוונה, הגדרה. איך מחממים גדרה? עם אש מבחוץ. לא שמים את האש בתוך הגדרה, ולכן הידי כך בעצם ההסק הזה לא ראוי להכשיר ולהוציא את הבליות שיש בתוך הגדרה. שואלת הגמרא, וכי תימה, אך אינה מנעבד להסקה מבפנים. כלומר, אם ככה גם כן פה, שרב יתקן, שאת הגדרות של פסח ישימו הסקה בפנים, כלומר, ישימו גחלים ואש בתוך הגדרה הזאת, וידי כך הגדרות תהיה מותרות בפסח, למה אמר רב שצריך לשבור אותם? אומרת הגמרא, חייס עליהם משום דפקה. כלומר, אותו אדם יבוא ויחוס על זה, כלומר, הוא יחוס על הגדרות שלו שלא יישברו, ולכן אותו אדם לא יעשה את זה כמו שצריך, ולכן לא יתרנו לו להכשיר בצורה כזאת.
אומרת הגמרא, אילכך, לכן הגמרא מסיקה אחר שאנחנו חילקנו בין הסק מבפנים לסק מבחוץ, היי בוכי, הכוונה, בוכי זה כלי שעשוי מרעפים, ואותו כלי עשוי בעצם לאפות על גביו לחם וכדומה, הסקו מבחוץ הוא, כלומר איך אנחנו מבשלים כדרך הצורת שימוש איתו, הידי הסק מבחוץ, ולכן ואסור. כלומר, אסור להשתמש בזה בפסח, אבל בכל אופן, אם מל יהיה גומרה, הכוונה, אם מילאו אותו בגחלים ובפנים את אותו ברוכיה, שפיר דמי, כלומר, זה הפך להיות כמו תנור, ויהיה מותר להכשיר אותו בצורה כזאת. אמר לרבינה לרבשי, הנה סכינה, הכוונה סכינים, בפסחה, איך יעבדינה לו? כלומר, איך אנחנו מכשירים אותם לפסח? אמר לה, לדידי, חד את הכעבדינה, כלומר, לי עושים סכינים חדשים. אז לכן, זה בעצם, אני ככה מכשיר את הסכינים, על ידי שקונה סכינים חדשים לפסח. אמר לה, עונה לו רבינה לרב אשי, תן החמור דה אפשר, כלומר, כבודו, רב אשי, אדם עשיר, אבל יש לך אפשרות לבוא לקנות סכינים חדשים. דה לא אפשר, כלומר, רוב העולם שלא יכולים לקנות סכינים חדשים בכל פסח, מה? איך הם הכשירו את הסכינים לפסח? אמר לה, ענה, לא התכוונתי שאני קונה סכינים חדשים, אלא כעין חד את הכהמינה, כלומר, אני עושה את הסכין כמו חדש, איך אני מכשיר אותו? קטאיו בטינה, כלומר, לוקח את הקט, את הידית של הסכין, ומחסה אותה בטית, ו... פרזליו בנורה, ולוקח את הברזל של הסכין, מסיק אותו באש. מה המטרה שהוא שם את הטיט? הוא שם את הטיט כדי שהעץ, שזה הידית של הסכין, לא תשרף, וידי כך בעצם הוא בא ומלבן את זה באש, ולאחר מכן הוא מוציא את הטיט, ועד הרמאילינה לקטאיו ברותחין, ואחר מכן הוא מכשיר את הקט בעלה ברותחין. אם ככה, לתו של רב אשי, איך מכשירים סכין? הסכין עצמו, גוף הסכין בליבון, הידית של הסכין בעלה. והלכתה, הגמרא אומרת, ההלכה היא לא כמו רב אשי בדבר הזה, אלא הידי והידי ברותחין ובכלי ראשון. הכוונה, איך מכשירים סכין, גם את הקט של הסכין וגם את הסכין מעצמה ברותחין, וכמובן שהרותחים האלו צריכים להיות בכלי ראשון. אמר רב אונה ברד רב יהושע, עץ פרור, הכוונה זה כף שעשויה מעץ, שמערבבים בה ומגיסים בה את הגדרה במשך כל ימות השנה. מגעילו ברותחין ובכלי ראשון. כסבר כבולעו, כך פולטו, כלומר, סבר רב אונה ברד רב יהושע, כמו שהוא בלה את האיסור, כלומר, בלה את החמץ, כך גם כן הוא פולט אותו. לכן, הוא בלה על ידי כלי ראשון, הפליטה שלו על ידי כלי ראשון. באו מיני מאמימר, הבח גורס מרימר, באו מיני מרימר, הנמנה דקוניה, מנה דקוניה, הכוונה, זה כלים שמסויים מחרס, שהחרס מצופה בעופרת. איך מכשירים את אותם כלים? מהו להשתמש בהם בפסח? כלומר, האם אפשר לבוא להשתמש בהם בפסח על ידי הגעלה? אז אומר לו כך, ירוקה לא תיבאי לך. כלומר, אותם אלו שעשויה מעופרת ירוקה, אל תסתפק בדבר שזה ודאי אסור, זה ודאי אסירה. למה? כיוון שבעצם אותם העופרת ירוקה, זה בעצם כמו כלי חרס, כיוון שבעצם זה עופרת עזה והיא תמיד בולעת, היא לא יכולה לבוא לפלוט, אז לכן, ודאי וודאי שזה אסור לפסח. זה לא הסתפקתי. כי תיבאי לך, מתי יש לנו להסתפק? בעוקמה וחברה, הכוונה, בעופרת שחורה ועופרת לבנה, האם אפשר לבוא להכשיר מי? האם אפשר להכשיר אותם או לא? איך הדעית בקרטפונה, אומרת הגמרא, איפה שיש בהם בקעים ונקבים, אז זה ודאי לא תיבאי לך שוודאי אפשר, ודאי אסירה, אי אפשר להגיד אותם לפסח. למה? כיוון שאותם נקבים נכנס בתוכו הבליעות של החמץ, ואי אפשר לבוא ולהוציא את זה. כי תיבאי לך, דשיה, הכוונה, כלים חלקים שאין בהם סדקים, מהי הדין, האם אפשר להכשיר אותם, מהי? אמר לו, חזינה לו דמדייטה, הכוונה, אני רואה שהכלים האלו, פולטים משקה מצד החיצון, כלומר מצד החיצון שאני אשתמש בזה בצד הפנימי, אני אסתכל בחוץ ואני אראה כאילו יש בפליטה של משקה, הכוונה יוצא משם זהה. על מה בא לאה ואסיר, אנחנו רואים פה שאותם כלים בולעים והם אסורים, והתורה העידה על כלי חרס שאינו יוצא מדי דופיו לעולם, ולכן אי אפשר להכשיר אותם, זה כמו כלי חרס. דווקא כלי מתכת מועיל בזה הגעלה, אבל אותם כלים זה כמו כלי חרס שלא מועיל בזה הגעלה. שאל אותו מיד שאלה, ומה ישנה לעניין יאי נסח לדריש מרימר, מניה דקוניה, בין עוקמה, בין חברה, בין ירוקה שרי. הכוונה בזה כך, מרימר דרש לגבי יאי נסך, שהכלים שעשויים מעופרת ירוקה או שחורה או לבנה, וזה עשוי לכלי יאי נסך, יהיה מותר להשתמש בזה במשך ימות השנה. אז למה שונה? מה שונה בכלי נסך, בין יאי נסך לבין חמץ? וחיתימה, אולי תחלק בין יאי נסך לבין חמץ, יאי נסך דרבנן, הכוונה מדברים פה על סתם ינם, שזה עשוי מדרבנן רק, אסור רק מדרבנן, וחמץ זה אסור מדאורייתא, הרי זה לא יכול להיות, כי כל דתקון רבנן, כן דאורייתא תקון. ואם ככה, ודאי שחכמים בעצם תקנו את אותה תקנה לגבי יאי נסך, לגבי חמץ זאת אותה תקנה. אז למה לגבי יאי נסך אתה אומר שזה מוהיל, ואילו לגבי חמץ בפסח זה לא מוהיל? אמר לי, אמר לו, התשובה פשוטה. כלומר, יש לחלק בין יאי נסך לבין אותם הכלים האלו של החמץ, כי זה תשמישו בחמין, הכוונה.
כלומר, אותם כלים שהשתמשת בהם בחמץ תשמישו על ידי חמין, לכן היה צריך לבוא לעשות בהם הגעלה. אבל כיוון שדינם ככלי חרס, לא מועיל בזה הגעלה. וזה תשמישו בצונן, הכוונה לגבי עניין של יין עשר, תשמישו על ידי צונן, ולכן לא נבלה בכלל בכלי, ולכן אפשר לבוא ולהשתמש בהם ליין רגיל. אמר רבא בר אבא, אמר רב חייא בר אשי, אמר שמואל. כל הכלים שנשתמשו בהם, חמץ בצונן, משתמש בהם מצה, מצה בפסח. הכוונה בזה, אם אדם משתמש במשך ימות השנה בכלים לחמץ, בפסח הוא יבוא, לפני פסח כמובן ישטוף אותם טוב, ועל ידי כך הוא יוכל לבוא להשתמש בזה בפסח בצונן. חוץ מן בית שעור, הכוונה כלי ששורים בו ומניחים בו את השעור. מה הכוונה שעור? זה בעצם בצק שגורמים לו להחמיץ חזק, ועל ידי כך בעצם מחמיצים את שער הבצק. למה אנחנו אומרים שבית שעור, הדין הוא שאי אפשר לבוא להשתמש בו, זה לא נקרא שימוש בצונן, הועיל שחימוצו קשה, כלומר החימוץ שלו הוא קשה, וכיוון שהחימוץ שלו קשה, אם ככה אי אפשר לבוא להפליט אותו, למרות שזה צונן, הוא נבלע בכלי חזק, ולכן אופן ההכשרה שלו תהיה בהגעלה, כלומר לא נקרא לזה צונן. אמר רב אשי, או בית חרוסת, הכוונה זה כלי שנותנים בו חומץ, או כל דבר שיש בו איזה חמיצות, כבית שעור שחימוצו קשה דמי, ולכן בעצם זה בולע אפילו בצונן, והדין הוא שחייב לבוא ולהגעיל אותם. אמר רבא, הנה אגנה דמחוזה, הכוונה כעורות בצק של העיר מחוזה, הועיל ותדיר אליהם להשבעו חמירה ומה שבחמירה, כלומר כיוון שתדירים להשתמש בהם בחמץ וגם כן שמים בהם כחמץ, כבית שעור שחימוצו קשה דמי, כלומר זה כמו בית שעור שחימוצו קשה ואסור להשתמש בזה בפסח. פשיטה אומרת הגמרא, זה ברור, מה החידוש בזה? הרי כבר אמרנו את זה לעיל, שאותם הבית שעור זה כבר אסור, מה החידוש בזה רבה? מה עוד לתאמה, כיוון דרוויחה, שליט בהו, אווירה ולא בעלי, הכוונה בזה, כיוון שהקערות של הבצק, זה שונה מהבית שעור שהוא קטן יותר, פה זה בקערות גדולות שמרווחות ויש בהם הרבה אוויר, ולכן היינו חושבים שזה לא כמו בית שעור שבולע, אלא זה לא בולע, כמה שמלן, לכן רבה משמיע לנו שזה גם כן כמו בית שעור, וזה בולע מהחמץ, ולכן אסור להשתמש בזה בפסח, בלי עגלה. משנה. נוכרי שילווה את ישראל על חמצו, אחר הפסח מותר בענה. כלומר, נוכרי שילווה ליהודי כסף. אותו יהודי נתן לו חמץ, לדוגמה נתן לו בקבוק ויסקי בתור משקון. ופה, לפי מה שכתוב בגמרא לקמן, מדובר פה שאותו יהודי לקח את הבקבוק ויסקי ונתן אותו לגוי, אמר לו, קח תשמור את זה אצלך בבית בתור משקון. זה לא משקון רגיל שהוא בעצם לתוך העניין אמר לו אתה תגבה את זה מאותו ויסקי, אלא אמר לו קח את זה אצלך, וככה מדובר פה, שכיוון שכבר הגיע זמן הפירעון, ואותו גוי יכל כבר לגבות לעצמו את המשקון, לכן זה כבר נקרא שלו, והדינו שאחרי פסח יבוא היהודי ישלם לגוי את הכסף של החוב, ויקבל חזרה את אותו חמץ, וזה מותר בענה. אבל אם זה הפוך, וישראל שילווה את נוכרי על חמצו, כלומר יהודי ילווה לגוי, והגוי נתן לו חמץ בתור משכון, הדין הוא שאחר הפסח אסור בענה. למה? כיוון שכאשר אותו גוי לא פורע את החוב שלו, אז ממילא מתברר למפרע שמשעת ההלוואה כבר זה היה של הישראל, אם ככה זה נקרא חמץ שעבר עליו הפסח ברשות הישראל, וזה אסור בענה. איתמה, נאמר בבית המדרש, בעל חוב, לגבי דין של בעל חוב, הבאי אמר, למפרע הוא גובה. מה הכוונה למפרע הוא גובה? כלומר, אופן החוב שלו זה כבר למפרע, כבר למפרע הוא יכול לבוא ולגבות. מה נפקא מינה בזה לדינה? כבר הגמרא תבוא ותבהר בעמוד הבא, ורבא אמר מכאן להבא הוא גובה. הכוונה בזה הוא גובה מכאן ולהבא, כמו שנראה כבר מה נפקא מינה, הגמרא תסביר לנו. מסבירה כמה, כל איכה דאגדיש לווה וזווין לווה, הכוונה בזה כך. אם אותו לווה הוא בעצמו יבוא ויקדיש את החפץ שהוא בא, למשל דוגמה, יש לו ברשותו שדה שממושכנת למלווה, ואותו לווה ילך ויקדיש אותו, או ילך ימכור אותו, אז מה הדין? כולי אלמה, לא פליגי דעת מלווה ותריף. הכוונה גם רבה שאמר שמכאן ולהבא הוא גובה, ודאי וודאי שאותו מלווה יכול ללכת ולטרוף את השדה מאותו אחד שקנה את השדה מאותו לווה. למה? כיוון שזה ודאי וודאי משעובד אליו, ורבה לא חולק בדבר הזה. ואותו דבר לגבי אקדש, אומרת הגמרא, אנחנו עוברים למעלה דף למד א', ואת מלווה הוא פריק. הכוונה בזה יבוא המלווה ויבדה את השדה שהוקדשה. למה הוא צריך לבדות? הרי האקדש הזה בכלל לא נתפס כמו שאמרנו לפני רגע, אלא הוא צריך לפדות, למה? כדי שלא אמרו שהקדש יוצא בלא פדיון. אז הוא בא נותן דבר מועט, כלומר אותו מלווה יבוא להקדש, יגיד לאותו גזבר, יגיד לו, תשמע ידידי היקר, או כבוד הגזבר, אותו בן אדם שבא והקדיש את השדה הזאת משורבטת אליי, ולכן הוא ייתן לו איזה דינר אחד, וידי כך הוא יבוא ויפדה את השדה.
הוא חייב לבדות את זה, למרות שההקדש לא נתפס, כיוון שזה משועבד אליו, כדי שלא יאמרו שההקדש יוצא בלא פדיון, דתנן מוסיף עוד דינר, הוא פודה את הנכסים האלו. אז בכל אופן, בשני הדברים האלו, ודאי וודאי, רבא ואביי לא נחלקו, וודאי וודאי, שאם אותו לווה ילך וימכור את השדה, או ילך ויקדיש את השדה, בזה הם לא נחלקו. הגמרא תסביר לנו בהמשך, במה הם כן נחלקו. חזקים וברוכים תהיו, בשורות טובות, ישועות ונחמות.